אז שלום גלית. אהלן נתי, מה נשמע? טוב, מה שלומך? טוב, כל אחלה. הנה אנחנו נפלא, שוב פה. עוד, עוד נפגש, כן, של תובנות בדרך היום. ואני שמח שהמסע הזה ככה הולך ומתקדם לו מהבנה של תנועות ובריטים, לנירודה, לחדילה, להכרה הריקה, ואז דיברנו בעצם במפגש האחרון על בכל מצב אחר הרואה מזוהה עם גלי ההכרה. דיברנו על הזיהוי הזה שלנו עם, עם אותם גלים בהכרה, שאמרת שזה משהו שהוא בעצם בלתי נמנע, וראינו את זה בעצם בהתנסות ישירה, שכן, זה בלתי נמנע שנחווה שמחה או עצב או כל דבר אחר, ובעצם התחושה היא של אני שמח, אני עצוב, אז בעצם יש איזה מין זיהוי עם הגלים, ובעצם בסרטון הקודם אמרת שנראה את זה, שנראה את אותם, את אותן הזדהויות. ואז על הדרך הוספת את הנושא של הקול הפנימי. ודיברנו על זה שיש איזה קול פנימי שגם הוא בעצם משקף לנו את ההזדהות. הקול הפנימי הזה שאומר איזה אפס, איזה מדהים, איזה מעולה, איזה... וגם הוא בעצם משקף עוד בריטי, עוד גל, ואיך אנחנו בעצם מזוהים עם אותם, עם אותם גלים. אבל ככה, אחרי הסרטון נשאלנו מה זה הקול הזה, כי למי שלמד את למשל את הבאגבד גיטה או הקשיב לשיחות אחרות, אז יש שם איזה קול פנימי של המודעות, שכאילו מכוון אותנו אל, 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 אל המטרה, אל היעד, מניע אותנו קדימה, לעומת הקולות המתחלפים. ופתאום פה הקול הפנימי הוא גם הוא בעצם גל מתחלף, אז מה זה הקול הפנימי הזה בעצם? נשמע לי שפתאום המונח קצת התערער. כן, יופי. אז בואו קצת נחקור את זה יחד. דבר ראשון שאנחנו יכולים להגיד שכל קול של נייצר, לא משנה מה הוא יגיד לנו, בהכרח תמיד יהיה בריטי. איך אנחנו יודעים שהוא בהכרח תמיד יהיה בריטי? הוא מופיע וחדר. יפה, אנחנו יכולים להיות מודעים אליו, אנחנו נראה אותו בתור אובייקט, אנחנו נראה אותו מופיע, מתמשך וחדל. אז הוא בהכרח בריטי, ואם נבדוק איפה הוא נמצא, אנחנו נראה שהוא צ'יטה בריטי. כלומר, הוא אף פעם לא חורג מעבר להכרה שלנו. אז לא משנה מה אומר לנו הקול הפנימי, או כמו שאמרת, איזה קול פנימי זה, כן? הוא תמיד בהכרח, תמיד צ'יטה בריטי, דבר ראשון. אז מה ההבדל בין הקול הפנימי הזה ששופט ומבקר אותנו, ואומר לנו, אתם על הפנים בגלל שאנחנו בחרדה, או לעומת הקול הזה שאומר לנו דברים אחרים, כן? של מנחה אותנו לפעולות מועילות ודברים נוספים. אז מה ההבדל בין שני הקולות האלה? כל אחד יהיה מבוסס על ההזדהות הזאת, על בעצם על הגלים של ההכרה ועל ידע שגוי או היעדר של הבחנה, או בעצם הזדהות שיש לנו איתם, והקול השני שהוא בדיוק אותו קול, פשוט יהיה מבוסס על ידע יותר מדויק. בסדר? הוא יהיה מבוסס בעצם על ההבחנה שהיוגה רוצה לייצר. עכשיו, אני אעשה פה שוב ספוילר קטן לתובנות שעוד יבואו בהמשך, אבל אולי רלוונטיות לנו רגע להגיד את שני המושגים האלה. אחד או שתי תובנות מאוד חשובות בדרך של היוגה, זה התובנה של האבידיה, של מה שאנחנו קוראים לו ידע שגוי או היעדר ידע או היעדר של הבחנה, שבעצם מבלבל את הרואה עם הגלים. התוצר של זה זה הזדהות, אנחנו עוד נראה את זה כשנרחיב את התובנות שלנו, אנחנו נפגוש את זה בכל מיני אופנים. אז דבר אחד זה בעצם האבידיה שיש לנו, ומושג נוסף או תובנה נוספת חשובה מאוד בדרך של היוגה, זה התובנה של הוויבקה, של ההבחנה, או של הוויבקה קטי, הידע שמגיע מההבחנה. מה זה יהיה הידע שמגיע בתוך הבחנה? בדיוק ההפך מהאבידיה. אם האבידיה בלבלה את הרואה עם הגלים של ההכרה, הוויבקה מבחינה בין הרואה לגלים של ההכרה. אז עכשיו תדמיין שיש לנו שני קולות, שהם אותו קול, אבל כל אחד מבוסס על האבידיה, ואז הוא יגיד לי את כל הדברים של ההזדהות שלי עם הגלים של ההכרה, וכן, וכמה אני בהתאם לגלים של ההכרה טובה או גרועה, וכל אחר שמבוסס על ההבחנה, מבוסס על הוידיה, על הידע הנכון כבר, על הוויבק הקייתי,
והוא יגיד לי דברים שהם כבר מבוססי ידע נכון, ולכן יכולים להוביל אותי, או בוא נגיד, לא יהיה שם את ההזדהות עם, ויוביל אותי לפעולות יותר מועילות. אז זה ההבדלים בקולות. מבין? אבל שניהם הם בריטים. עדיין שניהם, בדיוק, אבל עדיין שניהם בריטים. עדיין שניהם גלים. זאת אומרת, גל אחד נקרא לו יותר מאומעם ומבלבל, וכל אחד, או גל אחד, או תנועה אחת בהקראה, היא יותר מדויקת, היא יותר חדה, יותר מובילה לפעולה שהיא מועילה. ועדיין שניהם גלים בהקראה, עדיין שניהם בריטים. נכון, שניהם בריטים, שניהם אנחנו יכולים להתבונן בהם, ממש אפשר לראות את ה... כאילו, הקשבה פנימית, ממש אפשר לשמוע את הקול הזה מדבר. נכון? גם כשהוא נותן לי הנחיות מדויקות, וגם כשהוא אומר לי דברים איומים. אפשר ממש לשמוע אותם או לראות את המילים, כן? של הקול הפנימי הזה, אז אנחנו יכולים לראות ששניהם בריטים. והייתי אומר את ההבדל העיקרי, אחד מבוסס על ידע שגוי, על הווידיה, ולכן גם, אם שוב ספוילר קטן לכל הדרך של היוגה, גורם לסבל, להרבה מאוד סבל, ואילו הקול השני, שהוא בדיוק אותו קול, רק קול שמבוסס על הבחנה, על ידע נכון, ולכן הוא קול שמועיל לנו, וגם כמובן אנחנו נראה שהוא לא גורם לסבל, אלא להפך, דווקא מאפשר לנו לפעול בעולם, להגשים את התכלית שלנו. הרבה פעמים מצא לי לדבר עם אנשים שמתלבטים באיזה משהו, וכאילו מחכים שיגיע איזה קול, שיוביל אותם, שייתן להם את התשובה, כאילו באיזה המתנה כזה, שיגיע איזה קול פנימי, תגיע איזושהי בהירות, ומתוך זה הם יוכלו לפעול. אז מפה אני מבין שגם אותו קול פנימי שמחכים לו, הוא לא, זאת אומרת, גם הוא גל, גם הוא גל הכרתי. יכול להיות שאותו קול פנימי הוא מבוסס ויבקה, ויכול להיות שאותו גל פנימי הוא מבוסס אבידיה, מבוסס בעצם בלבול. נכון? אבל בעצם זה מה ש... זאת אומרת, אין, או שכן, יש למה לחכות לאיזה קול שיופיע ויחוון. כן, אז נתי, זו שאלה כל כך מצוינת, כי היא באמת, אתה נגעת בדיוק במקום שהרבה אנשים מתבלבלים פה. אז כשאנשים הם ממתינים לקול הזה שיבוא וידבר אליהם, הרבה פעמים זה דווקא קול שהוא, וגם נגיד קוראים לזה הרבה פעמים האינטואיציה פנימית שתנחה, דווקא הרבה פעמים הקול הזה הוא קול לא בהכרח מדויק, כי הוא תוצר של כל הרשמים שיש לנו בהכרה שלנו. הוא יהיה הרבה פעמים מבוסס על, על התחיות ועל התשוקות הפנימיות שלנו, אז אם פה לא נעים לי, אז הקול הזה יגיד לי, לא, זה מקום לא טוב בשבילך, עדיף לך להיות במקום אחר. כלומר, הרבה פעמים הקול הזה שאנחנו מחכים שיעלה באופן אוטומטי, אינטואיטיבי, הוא מבוסס על דווקא רשמי העבר שלנו, והוא לא בהכרח מחובר לסיטואציה. אבל אנשים אוהבים אותו, למה? כי הם מרגישים שהם מתחברים לעצמם. נכון? שבצו הזה הם מאוד מאוד קשובים לעצמם. אבל למה הם בעצם קשובים, אם אנחנו נלך לפי התובנות שדיברנו עליהם, הם קשובים? רשמים, כל הרשמי העבר, לכל הרשמים. נכון, אבל אם נדבר בהקשר של הסוטרות שדיברנו עליהם, הם קשורים להזדהות, לזיהוי של הרואה עם הבריטים. כלומר, הם מבוססים על זה, ואומרים, אוקיי, אם אני כשעולה הקול הזה מרגישה שהתחברתי יותר לעצמי, זה רק אומר שברגע זה הבריטי שיש לי, אני מזהה אותו עם עצמי. כן? זה בדיוק הסוטרה הרביעית. כן? בכל מצב אחר שבו יש גלים, אז יש את ההזדהות הזאת. אז זה דווקא הרבה פעמים קול שהוא רק מגביר לנו את ההזדהות עם הגלים. כן? או לא בהכרח מוביל, או מגביר את הגלים, בוא נגיד ככה, ואת ההזדהות איתם. לעומת זאת, הקול הפנימי שמבוסס על ידע נכון, מבוסס על ההבחנה, זה קול שהוא לא יעלה באופן אינטואיטיבי. זה קול שאני צריכה להתאמץ לייצר. עכשיו, למה אנחנו יודעים שאנחנו צריכים להתאמץ לייצר אותו? כדי לחדול אולי את הגלים הקיימים, כדי לחדול את הווריטים הקיימים. בדיוק, כי הוא מבוסס מראש על מצב מיוחד, שבו הצ'יט הבריטים הם בחדילה, מצב שבו ההכרה שלנו היא ללא גלים, ללא רשמים. אז בשביל להפעיל את הקול הזה,
או בשביל שהכל הזה יפעל, אני צריכה לייצר את המצב הזה. קודם כל, לחדול מהרשמים הרגילים שיש לי, מהבריטים הרגילים, ואז לראות את הדברים בבהירות, או בעצם דרך הכרה ריקה, מרשמים, הכרה ריקה מתנועה, ואז התובנות שיבואו, הם יהיו כבר מבוססות על הדברים כפי שהם, על הוויבקה, על ההבחנה שלנו, בטבע של הדברים, ולא על הבריטים הקודמים. אז אם נסכם... אבל עדיין זה הופיע כקול פנימי. נכון. בא מתוך חדילה, בא מתוך שקט, בא מתוך... נכון. נכון, ולכן דורש מאמץ בלייצר. וזה לא משהו שאנחנו מחכים שיקרה. ואני אגיד פה משהו כללי על הדרך של היוגה. דרך של היוגה היא לא דרך שמחכה שדברים שיקרו, שדברים יקרו. זה ממש לא הדרך. לא במדיטציה אנחנו לא מחכים שמשהו יקרה, ולא בחיים אנחנו לא מחכים שמשהו יקרה, ואנחנו לא הולכים ויושבים וחושבים על דברים ומזמנים אותם ומחכים שהם יקרו. כל הדרך של היוגה היא דרך של עבודה קשה. היא דרך של טכניקה, שאם אנחנו מיישמים אותה, מובילה ליכולת, שאם אנחנו משתמשים בה, מובילה לתוצאה רצויה. אבל זה הכל עבודה מאוד מאוד מכוונת. אין שום דבר רנדומלי או ממתין או כן, ספונטני ביוגה, להפך. היא לגמרי דרך מאוד מסודרת. ואני אגיד, כמו כל דרך שאם אתה רוצה ללכת לסופר, אתה לא הולך בספונטניות, כן? אתה לא הולך רנדומלי. אתה הולך בדרך מאוד מאוד ברורה שתוביל אותך לסופר. אז זה אותו דבר. אנחנו הולכים בדרך מאוד מאוד ברורה שמובילה לקייבליה. אנחנו לא יושבים ומחכים שמשהו יקרה. וזה היא כזאת מגניבה, ובגלל זה הצלחה מובטחת. כי יש מה לעשות שיוביל אותנו לאן שאנחנו רוצים. זאת אומרת, אין פה איזה ציפייה מיסטית או מטאפיזית שיופיע איזה קול וינחה אותי בדרך, או באיזה קול... להגיע לזה הערה שפתאום תשנה, אלא את אומרת, יש כאן טכניקות שבעצם מובילות אותנו להתבוננות אחרת, נאמר כרגע, על הפעולות שאותן אנחנו רוצים לעשות בחיים, והן אלה שבעצם יגרמו לנו לצמיחה ולמימוש עצמי. כן, הכל. גם הכל הוא מאוד מאוד מכוון. גם היכולות שאנחנו מפתחים, גם המצב הזה, כמו המצב של צ'יטה וריטי נירודה, זה מצב שאנחנו מפתחים, גם המצב של ההכרה הריקה זה מצב שאנחנו מפתחים, גם כל הידע בדרך, הראייה, ההתבוננות, החקירות האנליטיות, זה כל דברים שאנחנו עושים עד לפעולה, גם הפעולה זה מה שאנחנו עושים במודעות, אבל זה מה שמאפשר לנו, כן, לעשות דברים שהם שונים מהרגיל או שונים מהאוטומט, ובגלל זה ההתפתחות המיוחדת שאנחנו עוברים בדרך הזאת של היוגה. נשמע לי חשוב ביותר. כן. ומגניב ואפשרי ואפשרי ועם איזשהו תרגול ש... התרגול שלנו ממשיך להיות אותו תרגול, כן, של לראות את הבריטים ולראות את שגם הכל, גם הרגשות מייצרים לנו הזדהות, גם הכל הפנימי בעצם מזהה אותנו עם הגלים של ההכרה, וכש אנחנו נגיע לתובנות מתקדמות יותר, אז אנחנו גם נלמד לייצר באופן מכוון את הקול הפנימי הזה, שמנחה אותנו כבר על סמך הידע המדויק, על סמך אביב וקקייתי, אבל זה כבר, זה בהמשך. פרה פרה. כן. תובנה. כן, תודה רבה נתי. תודה רבה. תודה.